שלום לכולם, בוקר טוב, מה שלומכם? פרשת השבוע, פרשת וירא. וירא אליו השם אלוני ממרא, והוא יושב בתוכו כחום היום. אברהם אבינו יושב אחרי ברית המילה שנעשתה לו בפרשה הקודמת, חם, לח, אין כוח לאף אחד לכלום, אנשים בקושי יוצאים החוצה. והנה, והנה שלושה אנשים באו לבקר את אברהם. לא לבקר, הפרשה לא באמת אומרת מה קרה, הוא מבקש מהם לבוא אליהם, הוא רץ אליהם, שיבואו אליו לאוהל, לקיים צוות הכנסת אורחים. אבל מי הם השלושה האנשים האלה? יש הרבה מאוד פירושים, אני אסכם בקצרה כמה מהפירושים האלו. פירוש אחד של רש"י אומר, שכולם מכירים, שלושה מלאכים, שזה רפאל, אוריאל וגבריאל. רפאל זה להרפא אותו ממילה, וגבריאל ואוריאל זה מבשר לו על הולדת יצחק, שצריך להיכנס להיריון והולדת יצחק, ולאחר מכן לספר לו על סדום ועמורה שהולכים להחריב את סדום ועמורה, שהם שני אנשים שמגיעים אחרי זה לסדום, ללוט. פירוש שני אומר שהם היו שלושה אנשים רגילים, עוברי אורח שעברו, לא באו לגלות לו שום דבר, לפי הפשט לא כתוב שום דבר שהם באו לגלות לו. פירוש שלישי אומר שהם היו מלאכים, היו נביאים, שבאו לגלות לו את הדברים. ופירוש רביעי של ספר הזוהר, פירוש מאוד מאוד מעניין ומרתק, הוא אומר שהשלושה אנשים שבאו לבקר את אברהם אבינו, החולה, היו אברהם, יצחק ויעקב. שזה מאוד, נשמע כביכול מאוד מוזר, איך אברהם בא לבקר את אברהם, יצחק, יעקב, הנכד שלו שעוד לא נולד, הבן שלו עוד לא נולד, איך הם באים לבקר אותו? אז יש כאלה שמסבירים שמדובר בקבלה במידות שלהם, אנשים שמסמלים את המידות שלהם. אברהם זה חסד, דין, רחמים, המידות שלהם באו לבקר אותם. והדעה הכי קיצונית כביכול שקיימת, שאני שמעתי לפחות, היא הרמב"ם. הרמב"ן מביא את זה בפירושים שלו, שאסור להקשיב לרמב"ם בזה. הרמב"ם אומר שכל הסיפור הזה לא היה ולא נברא. כל השלושה אנשים שבאו לבקר את אברהם, זה לא קרה בכלל. זה היה כל חיזיון בלילה, בחלום הלילה, שכל זה היה בחלום שאברהם אבינו הרי דיבר עם השם, היה באמצע החיזיון ובנבואה, הוא לא פגש אותם ולא כלום, זה כל היה בנבואה, בחלום הלילה, עד אחרי שסדום ועמורה נחרבים, שאז כתוב השכם אברהם בבוקר למקום אשר עמד שם, 16 שעות בערך מצהרי היום עד שעות הבוקר, שבהם אברהם אבינו היה בחיזיון נבואי. כמובן שסדום ועמורה קרה וכל הזה, אבל זה היה כל בנבואה שהוא קיבל. הרמב"ן אומר אגב לא להקשיב לרמב"ם הזה, כי הוא לא רוצה למנע מהשילוש הקדוש, שהקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם בשלושה אנשים, אבל נעזוב את זה כרגע. הרמב"ן חי במדינה בספרד, לא משנה, שיהיה לנו בהצלחה שנדע לקבל את כל הגאולה.